שנון טוויל איבדה את חבר ילדותה יואן כהן זכרו לברכה בפיגוע בהיפר כשר בפריז והחליטה לעלות לישראל ולהתגייס כלוחמת למשמר הגבול. ארגון קרן ליבי האגודה למען החייל בשיתוף עם ארגון FIDF החליטו להטיס לוחמים חיילים בודדים לביקור בהפתעה של המשפחה בצרפת. הנה. On va faire une surprise à mon petit frère, ma petite sœur et mon père. Ça fait un an et demi que je les ai pas vus. Et je sens que je vais pleurer eux aussi. Bref, j'appréhende. On va à Saint-Maurice chez ma sœur et son mari. Et je vais tout de suite faire la surprise à mes parents, à mes nièces, mes neveux, à mes deux grandes sœurs. Mes parents, ils sont toujours pas au courant que je suis arrivé en France. On a beaucoup d'appréhension, on est un peu excités. Et ça va être très très sympathique. שלום ללוחמת מג"ב, שנון טוויל מפריז. שלום. אז ספרי לנו על ההחלטה שלך לעשות עלייה ולהתגייס להיות לוחמת. בינוארי 2015 היה פיגוע בהיפר כשר בצרפת, והיה ידיד שלי שם. הוא מת כי הוא רצה כן. להגן המשפחות שיש בהיפר כשר. זה היה ביום שישי. והוא מת בי, כי הוא רצית, כמו אני אמרתי, להגן את המשפחות הזה. והטרוריסטי, הוא להרוג אותו. הוא אמר לו, אתם יהודים, אני לא רוצה יהודים פה. יהודים זה לא, אתם לא יכולים לחיים, לחיות. ובגלל זה אני עשיתי עלייה, וגם בגלל המשפחת שלי, משפחה שלי. ובשבילו, אני רציתי להיות לוחמת במג"ב, כי זה המשטרה. כן, מדהים. מדהים, והיום את משרתת כחיילת בודדת. איך המשפחה בצרפת הגיבה כשהפתעת אותם בביקור הזה? אז... אני לא ראיתי את המשפחה שלי שנה וחצי, כי גייסתי ולפני אני לא יכלתי, כי זה ממש כסף בשביל לטוס. אז כבר, קודם כל, המשפחה שלי לא חשבתם שאני יכולה להיות לוחמת. אחותי ואח שלי בכיתם, אבל שמחו. ואבא שלי כאן. ממש נכון, כי הם לא יודעים בכלל שאני באה לצרפת. כן, ערכו עבורכם גם ערב הוקרה בצרפת עם הקהילה היהודית. איזה תגובות קיבלת שם מהקהילה? אז זה היה מעניין. זה היה מעניין כי אני ראיתי כבר הצנחנים היה גם שתי לוחמים איתי. בצרפת, היהודים, בשבילם החיילים זה... וואי, אנחנו כמו סנח. כי בשבילם זה חשוב. כן, שנון טוויל, נאחל לך להמשיך ליהנות בביקור שלך בצרפת עם המשפחה. ישר כוח על ההתגייסות שלך למג"ב. כולנו כאן ממש גאים בך, ותודה רבה לך על הרעיון הזה. כן. תודה רבה. תודה לך.